מקלט טלוויזיה! טולולו, טולולו. פח! מיץ-פס! מיץ-פס! המיץ בשבילך! תגיד, השמש יוקדת עליך? כן. המים בבאר כבר לא מרבים אותך? כן. אז חלוץ צעיר גש לאמא ואמור לה, קני לי מיץ-פס! מיץ-פס! המיץ בשביל החלוץ הצעיר! אני רוצה מיץ-פס! יש! אמא, אני רוצה מיץ-פס! מה סולי? אתה רוצה מיץ-פס? כן. בבקשה, אמא, בבקשה. לא ולא. כן. לא ולא. כן. נו בסוודר, סולי. הטעם המוכר והאהוב של מיץ-פס, עכשיו מועשר בוויטמין C. מיץ-פס, שנולד ב-1933 בפרדס רחובות, מחזיר אותנו לרגעים המרגשים בחיים. ואני שואל את עצמי, איפה זה פרדס רחובות?